מקומות ועושה, לי זה נראה ששם אין בית הלל. אני מבין צרכים תחבורתיים, אני גם מבין טיפה בתחבורה, אבל שם זה נראה שיש הרחבה מפועזת של הכביש, שבכלל גם אני מכיר את הנושא הזה גם בשאר ישראל, מחוץ לירושלים. יותר מדי מהר סוללים כבישים על אדמות של ערבים שלא יכולים להתנגד, ולא ברעננה או בכפר שמריהו, ושם רוצים את הדרך להעביר את זה מתחת לאדמה. והשאלה, אם לא ניתן באמת כאן לנהוג בגלל בית הלל, או לעצור את הדבר הזה בכלל, או להקטין אותו, או לשקע לפחות חלק מזה, כי זה נראה שם רע מאוד. לפני שאתה עונה, ליאור, ולאט, ולכן תשובה סופית שעושה את מה. לי יש רק כמה שאלות קצרות הרבה יותר קונקרטיות שסקרנו אותי, שחשבתי לפני הדיון כאן, שקודם כל באמת לקראת הקידום, הצגת באמת הרבה תכניות לשכונות פלסטיניות שאתה רוצה לקדם, כמו סוואחרה לדוגמה, ובאמת יש קושי פוליטי במועצה לקדם אותן, אז אני רוצה לדעת אם זה כל כך חשוב לך גם שאתה מציג את זה, האם יש אפשרות שאולי תקדם את זה ישר למחוזי ותעקוף את תעקוף את המסלול הרגיל כמו שאפשר לעשות בדרך מסוימת. יש עוד שתי שאלות, האם בתקופה הקרובה או בקדנציה אתם תקדם את ההתיישבויות בקדמת ציון ושאר הפרחים? זה היה מספן אותי לדעת. וכמובן בנושא להריסת בתים, אנחנו יודעים שזו מדיניות שהייתה מעט מאוד ממנה בארבע שנים האחרונות, ואם לאור הדברים שלך כאן עכשיו, אנחנו צופים לראות קצת יותר מזה בתקופה הקרובה. כן, והשאלה האחרונה שלך. כן, השאלה שלי זה קודם, אנחנו מבקשים את התמיכה שלך על העבודה שלנו לבנות אמון בירושלים. יושבים פה אנשים שכבר שנים עובדים על זה. אני רוצה לתת לך מתנה של ספר של נשים פה בירושלים, פלסטיניות בירושלים, שעובדות ביחד. אנחנו רוצים את התמיכה ואת העזרה של העירייה, שנשים יכולים להיפגש ביחד חופשי, לדבר ולעשות פעילות ביחד. זה הבקשה שלי, וזה הסיום שדויד קורן אמר בהתחלה, שאתם רוצים לבנות אמון פה בעירייה. אני אומרת, אנחנו כבר עושים את זה, ורוצים להתקדם עם הנשים במיוחד. קודם כל, ברכותיי. אני חושב שהיום היינו ברמת כוסית, והמנכ״ל נתן פרסי מנכ״ל לעובדים מצטיינים. מתוכם יש שלושה תושבים ערבים. אנחנו נותנים פרסי מנחי, מתוכם מקבלים מנהלי בתי ספר, מנהלות בתי ספר, מזרח העיר, בצורה ששווה לכל נפש. ההתייחסות שלנו למנהלים הקהילתיים במזרח העיר, אפילו יותר, אני נפגש עם הפורום, אני נפגש עם כל המנהלים הקהילתיים, עם הפורום של מנהלים קהילתיים במזרח העיר, נפגש יותר מאשר חוץ מזה. ונפגש עם ועד הורים של מזרח העיר, ולפי הצורך, כל סיור שאנחנו עושים, אנחנו מגשים הרבה. מה שאנחנו עושים בתהליך הזה, זה אנחנו קשובים לבקשות, וככל שאנחנו יכולים, אנחנו נענים לבקשות במסגרת המגבלות שלנו יש. אני חושב שככה בונים אמון. אומרים את אשר לבך, אנשים יכולים לדעת במה אנחנו מסכימים, במה אנחנו לא מסכימים, יש לי מערכת יחסים. אני אפילו הייתי אומר בריאה עם ארץ, כי אנחנו יודעים אנחנו לא מסכימים. אבל אין בעיית, אני מקווה שהם, בעת אמון. הם יודעים מה אני חושב. כלל, גם התושבים החרדים. אני עושה מאמץ מאוד גדול. חושב, אומר ועושה, אותו דבר. לאורך זמן ככה בונים אמון, והמון דיאלוג והמון קשר, והמון שיח והחלפת מידע. ברשותכם רגע לנושא של בית צפפה. תוכניות, אני מקווה שאתם מכירים את הפרטים, התוכניות האלה הרבה לפני זמננו. הם אושרו בוועדות הסטטוטוריות לפני למעלה מ-10 שנים. תוואי, הכביש, החשיפה שלו נעשתה לפני למעלה מ-10 שנים. הרבה לפני זמננו, אני רק אראה לכם את ה... אנחנו
בכל אופן, אתם פה, התוואי של הכביש, שאתם רואים אותו פה, נסתם אותו רגע, זה התוואי. בכל אופן, אתם רואים את התוואי הזה, החשיפה שלו נעשתה לפני למעלה מעשור, וכביש בגי דרום, שמיועד להעביר תנועה מדרום העיר לצפון העיר ללא רמזור, מתוכנן להיות שלושה נתיבים.